רבן ערץ. טוב. אז אם אתם זוכרים, אנחנו דיברנו בפעם שעברה שאמונה זה לא משהו שאתה מרגיש בלב. כי מה שאתה מרגיש זה קשה להעביר למישהו אחר, או קשה להוכיח, מישהו יכול להרגיש אחרת, וזה לא אומר שום דבר. אתה מרגיש ככה, הוא מרגיש ככה. וגם זה שכולם מאמינים, הרבה דורות, אז כולם אנשים עושים שטויות, אז גם אני צריך לעשות שטויות, זה ברור שזה לא עניין. ולכן הרב קוק אומר שאנחנו מגיעים לשלב כזה בהתפתחות, בהיסטוריה שלנו, שאמונה פשוטה כבר לא מספקת. וכיוון שהיא לא מספקת, עם ישראל עוזב את התורה במצוות. זאת אומרת, אחד ההסברים שלו, למה בכלל, הרי 2,000 שנה עם ישראל, 4,000 שנה כמעט, כן, אלפי שנים, עם ישראל קיים תורה ומצוות מדור לדור, ופתאום בבת אחת לפני 100-150 שנה, פתאום 90% בעם ישראל פתאום עוזבים את דרך תורה ומצוות. מה קרה? אז הרב מסביר שאנחנו מתקרבים לגאולה ולהתפתחות מאוד גדולה בכל מיני תחומים. בגלל שמתקרבים לגאולה, אז צריכים להתפתח גם מדע וטכנולוגיה ופסיכולוגיה ותחומים מדיניים, הכל מתפתח כדי שכשבא באמת גאולה, אז אנשים נמצאים ברמה גבוהה, הם לא מפשטות מגיעים לבניית בית המקדש, אלא מגובה, מעוצמה גדולה. אז איך יכול להיות שטכנולוגיה ופילוסופיה וסוציולוגיה, מדע, הכל מתפתח, ורק דת נשארת בצורה פשטנית? ולכן, כמו שהפיזיקה הקדומה, פיזיקה של ניוטון, קרסה ונפלה לעומת פיזיקה של איינשטיין, וכמו שפסיכולוגיה ישנה קרסה ונפלה לפני פסיכולוגיה של פרויד, וכמו שתפיסות עולם בביולוגיה, בחקר החלל, כל זה קרס. וכדי לפתוח את הרמה יותר גבוהה, אז אותו דבר גם מתרחש בדת. החזיק מעמד 4,000 שנה, נכון, אבל עכשיו הגיע הזמן להתפתח. ותורה שהיא מבוססת, או אמונה שהיא מבוססת על הרגשה, או על מה שמישהו אמר לך משהו, או אתה מאמין בזה, או על דברים כאלה, זה צריך ליפול. ולכן עם ישראל פשוט מצביע ברגליים. ו-90%, תחשבו, תוך 100 שנה בערך, נגיד, מה זה 100 שנה? 100 שנה לפני קום המדינה. כן? תוך 100 שנה האלה, 90% בעם ישראל עזב את התורה. היום בעולם 90% חילונים, יהודים. בארץ ישראל זה 25% דתיים. אבל זה רק בארץ ישראל. אבל כשאתה מסתכל על הפריצה של כל העולם, כולם חילונים. למה? והחילונים בגלל שהם הרגישו שאמונה הזאת, מה שהם אמרו לנו, לדתיים, מה שאתם מציעים לנו היום, זה קטן עלינו.
והכל בנוי על כל מיני אמונות תפילות, על כל מיני שם מחשבות של, של זה, וזה כאילו קטן עלינו. והם צודקים. באמת זה מה שיש לנו לומר ברובד השטחי, הוא קטן. לכן הרב קוק אומר כזה דבר, שאנחנו הגענו לשלב שבו במקום אמונה צריך לבוא דעת, מחשבה, שכל. אני רוצה להקריא לכם את הפסקה הזאת, אני מקווה שאני אמצא אותה. רק שנייה. הנה אומר ככה, תראו. החוצפה דאיק ודאי משיחה, נכון? אתם בטח שמעתם הרבה חוצפה, כמו שגמרא מספרת, מדברת על זה שיש, שלפני ביאת המשיח תהיה הרבה חוצפה. אז הוא אומר, נכון, חוצפה זה לא טוב, אבל מצד שני יש משהו טוב מאוד בחוצפה. חוצפה היא דורשת תשובות רציניות, תשובות עמוקות. היא לא מסתפקת ביידישקייט. אתם יודעים מה זה יידישקייט? וכזה שכן, יהדות בנויה על, על אוכל כזה יפה לשבת, על צ'ונט ועל הנרות וחלות, וזה, וזה, זה היהדות. קידוש, או זה היהדות. שירי שבת, אז הוא אומר לא. הם חוצפנים, אומרים, זה שטויות, תביא לנו אמת. אני רוצה לדעת את האמת. אז אומר אף ככה. החוצפה דעקבתא דמשיחא מתבטאת בכפירה, ויסוד הכפירה בא מצד חוסר הנטייה של אמונה, וחוסר הנטייה זו בא מפני שעולם עומד מוכן כבר להערה גדולה. יש הערה גדולה, מהי? שכל צפוני צפונות יהיו מובנים, ועין בעין יראו בשוב השם ציון. על כן, הולך הוא כישרון האמונה, ומפנה את מקומו לכישרון יותר נעלה ונשגב ממנו, שהוא כישרון הדעת. יש משהו יותר נעלה מאמונה, זה דעת. לא שאתה, אל תגיד, כן, אתה תאמין. לא, אני רוצה לדעת, לא להאמין. לכן אנחנו דיברנו פעם שעברה על הוכחה על עצם קיום הבורא. ואז התעוררה השאלה, ואנחנו דיברנו על זה, האם אפשר גם להוכיח עובדה ש, שהתורה ניתנה לנו מהר סיני, והתורה היא משמיים, וממילא זה יהיה הבדל מהותי בין תורה ובין כל הדתות האחרות שבעולם. כי ככה יוצא, טוב, יהודים אומרים זה וזה, אבל בודהיסטים אומרים משהו אחר. ואדוונטיסטים אומרים משהו אחר, וזרתוסטר אומר משהו אחר, וסינתאיזם אומרים משהו אחר. יש המון דתות בעולם. כל אחת אומרת, אני אומר אמת, אצלי צדק, אצלנו זה, אנחנו מוכרים. וכל אחת יכול לשקר ככה. אז איך אתה יודע שיהדות היא שונה במהות מנוצרות, או מאסלאם, או מכל דת אחרת? למה דווקא יהדות ולא הינדואיזם? תבינים? אז לשאלה הזאת אנחנו צריכים לתת תשובה לוגית, הגיונית, לא בגלל שסבא שלך האמין, או ככה אתה מרגיש, כי גם סבא שלו האמין, וגם הוא מרגיש. אני רוצה תשובה אינטליגנטית לשאלה הזאת. מה ההבדל בין יהדות ודתות אחרות?
וכדי לענות את זה, אני רוצה קודם להסביר לכם שתשובה לשאלה הזאת, היא לא יכולה להיות תשובה שכלית. למה? כי ברגע שאתה אומר תשובה שכלית, אז הם יגידו, כן, גם אצלנו זה ככה, גם אנחנו משנים. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא נגלה אליכם לכל עם, גם אנחנו נגיד כך, גם אלינו נגלה בכל עם. אבל אנחנו היינו קודם, באמת זה אומרים את זה דרך אגב. יש דת כזאת, מרמונים, אומרים, כן, נגלה לכולנו. בדיוק מה שיהדות אומרת. או אתה אומר איזה רעיונות, אז הנה באים בהאים. מכירים את הבהאי? זה הקאט שבחיפה, באקו, יש להם בניינים יפים כאלה, גני בהאי. דת מונותאיסטית. שקמה לפני 180 שנה בערך. והם הרבה לקחו מיהדות, מאסלאם, מנוצרות, עשו משמש, ויש להם עכשיו דת משלהם, אז מה ההבדל בינינו? אנחנו היינו ראשונים, אוקיי, בסדר. אז גם אנחנו עכשיו ככה. אתם יודעים, צריך משהו, שזו הוכחה ניצחת, לא אתה אמרת משהו, כי גם הוא יגיד ככה. ואני חושב שההוכחה החזקה ביותר לזה שיהדות שונה ושתורה מן השמיים, זה שיהדות היא דת היחידה שיש לנו נבואות שאפשר לבדוק אותן. ואין שום דת בעולם שיש להם נבואות הניתונים לבדיקה. כלומר, בכל עם יש נבואה. עוד ביוון העתיקה היו שם אוראקולוס, והיה שם אומר, וגם היו נביאים כמו תירזיאס, ולא במשך כל הדורות, בכל עם, היו שם מישל נוסטרדמוס, וונדה, וזרטוסטרה, גם מוחמד הוא נקרא נביא, כולם נביאים, יש הרבה נביאים. אמא ההבדל, בלעם, כן? אבל ההבדל הוא בין נביאים שלהם ונביאים שלנו, זה שנבואות שלהם אי אפשר לבדוק. הם אומר לך דברים, או שדברים מאוד מאוד פשוטים כאלה, מתבקשים מעליהם, שאין בזה שום דבר מיוחד. כמו למשל, הייתה נביאה קסנדרה קראו לה. הייתה גרה בטרויה. אתם למדתם משהו על מלחמת בין יוון, טרויה? אז בטרויה הייתה נביאה בשמה קסנדרה. אז קסנדרה הייתה נביאת זעם, והייתה אומרת כל הזמן, טרויה טיפול בידי יוון. יוונים מנצחו, הם יפרצו לטרויה. וכולם כעסו עליה וכל זה, ובאמת ככה קרה, ובאמת יוונים פרצו לטרויה, וכולם ראו שקסנדרה צדקה. אבל היא אמרה את זה, נבואה שלה, כשכל צי של יוון עמד בפאתי טרויה. אז היא אמרה נבואה. תבינים, זו נבואה מתבקשת. כמו שאני עכשיו יכול להיות נביא. אני יכול להגיד לכם, אני מנבא שב-50 שנה הקרובות בארצות הברית אחת תהיה נשיאה והיא תהיה כושית. מה אתם אומרים? זו נבואה שהיא יכולה להתגשם? כן, רוב הסיכויים שזה יקרה. אז מה הנבואה בזה? זה נבואה מתבקשת. זה לא ביג דיל כזה לעשות נבואה. או יש סוג אחר של נבואות, שזה נבואות שהן אמירות כלליות כאלה שאתה לא יכול להבין מהן שום דבר.
למשל, היה שם כזה נביא, מישל נסטרדמוס, היה אומר, כוח חום הולך להשתלט על כל אירופה, וכוח אדום ילחם איתו ובסוף ינצח. על מה מדובר? דליפה שחורה? על פניו מלחמת העולם השנייה. כן, ברור. מי זה כוח חום? גרמניה. נאצים, נכון. ומי זה כוח אדום? ברית המועצות, רוסים, נכון? קומוניסטים. נוסטרדמוס אמר את זה לפני 300 שנה, לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה. אז הנה, הוא נביא. הוא אמר משהו מאוד יפה, מאוד טוב, וזה התגשם. אבל הוא אומר באירופה. הוא אמר שזה יהיה באירופה. בגדים אדומים. אבל כן, אבל הוא אומר, כן, נכון, נכון. אתה צודק, נכון. ואפשר להגיד שזה בעצם מלחמת בין בירה וקוקה קולה. בגדים שלהם היו חומים. אולי זה קוקה קולה? איך אתה יודע שלא? אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד אפריקה, אפשר להגיד בגדים אדומים, אפשר להגיד זה, אין לזה סוף. נבואות שלהם לא קונקרטיות, לכן הם לא ניתנים לבדיקה. אתה יכול להגיד כל מה שאתה רוצה. אבל נבואות שלנו, של עם ישראל, הם מיוחדים במינם, שאין להם שום דוגמה כזאת בהיסטוריה. אין אף עם שיש נבואות כאלה חד משמעיות. כמו, זאת אומרת, יש שם כמה, אולי ככה, נגיד, כמה מרכיבים. מרכיב אחד של נבואות ישראל. מרכיב אחד הוא קונקרטי, כלומר, חד משמעי. שאתה לא יכול לפרש, אולי ככה, אולי ככה, ואפשר להגיד זה, אפשר להגיד זה, לא, לא. זה ברור שזה חד משמעי, על זה מדובר. זה תנאי ראשון, זה דבר מאפיין ראשון של נבואת ישראל. אפיון שני זה שזה בלתי צפוי. זאת אומרת, לומר שיוון תכבוש את טרויה, זה לא בלתי צפוי, זה צפוי ועוד איך. אבל אני רוצה נבואה שהיא בלתי צפויה, שהיא לא מתבקשת מעליה. ומה זה נבואה שהיא בלתי צפויה? זה נבואה שאין לה תקדים. כי אני כל דבר אני יכול להגיד, כן, זה בלתי צפוי. אבל פה זה משהו שהוא, אין לזה שום תקדים, לא לפני וגם לא אחרי, אף פעם. אז זה נקרא דבר מיוחד במינו. ואני אתן לכם דוגמה למה שאני מדבר. למשל, תורה אומרת הרבה פעמים, ונביאים, וזה, הרבה פעמים זה נאמר. אתם יהודים תתפזרו בכל העולם כולו, תצאו לגלות, תעזבו את הארץ שלכם, ובסוף אתם תחזרו לארץ. האם נבואה הזאת היא בלתי צפויה? כן, ברור. ברור. איך יודעים שזה בלתי צפוי? למה יש אנשים שבכלל יצאו לכל מקום? למה? למה? אין לזה תקדים. לא לפני ולא אחרי. סימן שזה בלתי צפוי. מה לגבי נבואה שלא הגשימה את עצמה? כן, תכף אני אתייחס לזה, אבל למה היא לא הגשימה את עצמה במקום אחר? יש עוד עם שנתן לנבואה כזאת? כל העם רוצה לחזור הביתה, זוכרים, מספרים, מדברים על זה. אבל בצורך העניין היה לעם מסוים נבואה כזאת, הוא היה פועל להגשים אותה. אבל הרבה אנשים, הייתי אומר אפילו רוב, אלה שחזרו,
הם לא ידעו שיש נבואה כזאת. למשל אני. יש היום בארץ מיליון רוסים שהם בחיים לא שמעו שיש נבואה כזאת. כן, מה זה אומר? מה שאתה אמרת על הגלות, זה גם היה בתקופה ש... זה היה בתקופה שכל פעם שהגיעו לשירוע מורק את המסע, אז היו שמים מקומו עם אחר בארץ שלו, שלא יפה כאילו להתקומם מחדש. זה לא רק ישראל. אני לא הבנתי. שמה לא בישראל? היה תקופה כאילו שכל פעם שהיו מגלים. כן, כן. הארץ שלו היו שמים במקומו עם אחר. כן. שכל פעם לא התקומם נגדה. כן. זה כאילו להסביבה הטבעית שלו. כן. לא רק ישראל. ודאי שלא רק ישראל. כל העמים כמעט הגלו. זה היה... מה, מה? זה לא בדיוק נבואה, זה... כן, נכון. בטח. יש המון, המון עמים הוגלו מארצות שלהם. למשל, אצטקים, אתרוסקים, איברים, יש מאיה, יש המון עמים. שהם פשוט נעלמו ונמחקו והם הוגלו, ודאי, זה סנחריב עשה את זה. אבל אף אחד לא חזר. ופה הנבואה זה שתחזרו. זה נקודה. כן. אני יכול לפי זה כאילו, אפשר להגיד שכאילו, צריך להאמין רק אחרי שם ישראל חוזר. כן, נכון, נכון, אתה שואל שאלה טובה, נכון, נכון, עוד מעט אני אענה לה, אבל נכון, שאלה טובה. אבל קודם כל, אנחנו מדברים על העובדות. עובדות זה שזאת נבואה קונקרטית, כלומר, מה זה קונקרטית? אתה לא יכול להגיד, לא, הוא התכוון לחזור לשורשים, לא לארץ שלהם, אלא אתם תחזרו לשורשים. במקרה יהודים באמת חזרו לארץ הזאת, אבל נביא לא התכוון לארץ, הוא התכוון לשורשים. אפשר להגיד ככה, לא, אי אפשר. למה אי אפשר? כי הוא אומר, אתם תחזרו לארץ של אשר ירשו אבותיכם, אברהם, יצחק ויעקב, אתה לא יכול להתבלף פה. אתה לא יכול להגיד, אולי הוא התכוון ארץ רוחנית, לא, זה אומר פה, גבולות, תח, תח, תח. וזה דבר אחד, כן, זאת אומרת, כן? מי אמר את הנבואה הזאת? סליחה? מי אמר את הנבואה הזאת? יש הרבה פעמים, זאת אומרת, בספר דברים, בספר ויקרא, בוא. כן, חוזר. אתם יודעים כמה היה עם אצטקים שעזבו את הארץ שלהם והתפזרו בעולם? אצטקים חיו ב... זה עם שחי בדרום אמריקה. סך הכל, לפני 1,000 שנה בערך הם נעלמו לגמרי. כי התחילו לפני, וכן, נעלמו. אתם יודעים, 8 מיליון איש. ויש עמים אחרים, עמים גדולים, כמו, יודע, שם, מאיה ועוד, עמים רציניים מאוד, פשוט נמחקו. אמריקאים המקומיים, הקנדים המקומיים. מה? האלה שהיו במקור באמריקה ובקנדה. כן, כן. נרצחו. כן, או נרצחו, כמו אינדיאנים, או פשוט התבוללו, נמחקו. זה תנאי שני, קונקרטי ובלתי צפוי. אבל יש תנאי שלישי. שלישי הוא שזאת לא נבואת פוקס. אז אמרו שמה זה שטות כזאת שבלתי, שזה לא ריאלי, אף פעם לא יקרה ולא קרה וזה זה. פתאום בום, זה יתקיים בעם ישראל. וואו, גדול, מאוד מאוד מרשים, יפה. ניחש. יכול לקרוא, ניחוש. אז הוא אמר משהו כזה, באמת התקיים, מאוד מאוד מרשים. פה מדובר על שרשרת של נבואות. לא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, הרבה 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 נבואות, שכולם מתקיימים, 1, 1, 1, 1, וכולם קונקרטיים ובלתי צפויים. זאת אומרת, יש לנו מאות נבואות, אולי טונות של נבואות, אבל הן לא קונקרטיות.
אבל יש נבואות שהן חד משמעיות, והן התגשמו, התקיימו בצורה בלתי טבעית, בלתי צפויה. למשל, דוגמה, עם ישראל אומרים לנו, אתם יודעים, אתם תשפיעו על כל העולם כולו, אתם תהיו אור לגויים, אתם תשפיעו על העולם כולו. מעניין אותי, מה אתם חושבים? זאת נבואה צפויה או לא? צפויה. מה? לא צפויה, זה קרה. כן, ברור שזה קרה, וזאת הוכחה שתורה אמת. אבל אני שואל, האם זה דבר צפוי? מה זאת אומרת? כתוב שאנחנו נהיה עם הכי חכם בין כל העמים, ושיגידו אתם, גוי גדול הזה, עם, או התברכו בך כל משפחות האדמה. מה, אבל לא כתוב שאנחנו נהיה הכי חכמים, או שיקימו אותנו כהכי חכמים. אומרים שאומרות, התברכו בנו, לא כתוב. למה? כתוב. אתה יודע מה? מה אתה אומר? איך? עם חכם... ונבון, כגוי הגדול הזה, כן. כן, בואו נראה את המקורות, כי אני רואה שאולי אתם שכחתם חלק מהדברים, הנה. מה? אני רואה שהם יכולים לחזור לארץ, הרבה פעמים? פעמיים, שלום, כן. אבל זה נעשה את מה שחושב? כן, חוזר לעצמו, זה... דבר מעגלי, אבל זה רק אצלנו. אבל אתה רואה שהרוסים עלו, ואז פתאום הם קוראו את הפסוקים, הנה, תראו, מקור אחת. אומר נביא ירמיהו, הנה ימים באים, נאום השם, ולא יאמר עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ צפון, ומכל הארצות אשר ידיחם שמה, והשבותים אל אדמתם אשר נתתי לאבותם, אתם רואים? נביא לפני 2500 שנה אומר לנו שאנחנו נהיה מפוזרים בהרבה ארצות. גם פה, תסתכלו במקור אחד א', ויפיצך השם בכל העמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ. ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך עץ ואבן. ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגלך, ונתן השם לך שם לב רגז וכליון עיניים ודאבות נפש, ודאבון נפש. עכשיו תגידו לי, הדבר הזה, למשל, אחד א', זה נבואה... קונקרטית? ממש לא. עד היום, עד היום כן. אוקיי. והיא צפויה? לא. אוקיי. אז בוא נבדוק אם נבואה קונקרטית או לא. בסדר? אומר ככה. ויפיצך השם בכל העמים מקצה הארץ ועד קצה הארץ. תגידו לי, אתם יודעים מה, אולי צריך להגיד לכם פה עוד משהו שזה חשוב גם לשים לב לזה. אולי ככה, אני אכתוב לכם חלק מהדברים הללו ואז יהיה... בלתי צפוי, שלוש, שרשרת,
שרשרת הנבואות, כן? לא נבואה אחת בודדת, יוצאת דופן, פתאום בום, פוקס, הצליח. דבר רביעי, ניתן ובדיקה. עכשיו, מה זה ניתן לבדיקה? מה הדבר הזה? שנייה, זה לא פשוט. ניתן לבדיקה, זה אומר שנבואה הזאת, שאנחנו עכשיו מדברים עליה, אולי נכתבה לפני 300 שנה, 500 שנה. איך אתם יודעים מתי נכתבה הנבואה הזאת? איך אתם יודעים מתי מה שהנבואה הזאת, הספר דברים? אבל איך יודעים מתי זה ניתן? מתי התורה ניתנה לנו? לפני 3,300 שנה, נכון? למד מעמד הר סיני, קרה, לפני 3,300 שנה. אבל איך אתם יודעים שזה באמת 3,300 שנה? אולי זה לפני 400 שנה. מסורת. אבל מסורת אפשר לזייף. אוקיי, אז לפני 1,000 שנה. אוקיי, 1,000. אין לך משהו יותר טוב מזה. מה? אין לך משהו יותר טוב מזה, שכל העולם מספר שהתורה הזאת עברה לנו. זה אותו עבר בדיוק. אחרי מבלות. לא, אני מדבר איתך לפני 3,000 שנה, אבל אין לך משהו יותר טוב מזה. זהו, אז אני רוצה להגיד לכם. איך אנחנו יודעים מתי ניתנה תורה במדע? היום, מה שנקרא, באקדמיה, יש מושג כזה, כולם יודעים, שהם אומרים שתורה ניתנה לפני 2,500 שנה בערך. באמת זה לא נכון, זה 3,300 שנה, זה מה שתורה אומרת. אבל אקדמיה, מקובל היום באקדמיה, לכולי אלמה, כל הכופרים, כל הגויים, כולם, מי שלומדים ביקורת המקרא, מי שנגד תורה, כולם מכירים שתורה הופיעה בעולם, לא ניתנה משמיים, אלא אנשים כתבו את זה וכולי, כן, ככה הם אומרים. לפני... מה? בהשפעה, כן, נכון, סגנונות שונים, והשפעה, ועמים אחרים וכולי, שם יש חוקי חמורבי וכולי וכולי, לא משנה. אבל מתועד לפני 2,500 שנה. מה קרה לפני 2,500 שנה? אתם זוכרים שהיה שם דבר שנקרא תרגום השבעים? יודעים מה זה תרגום השבעים? זה מלך פטולמאוס לפני 2,500 שנה. אסף 70 זקנים, זאת אומרת 70 חכמי ישראל, והכריח אותם לתרגם תורה ליוונית. והם תרגמו תורה ליוונית, וקרה מעין נס כזה, שכולם תרגמו באופן מדויק, מילה במילה, כביכול, כן? כביכול נס. ואז כשהיו פה 70 עותקים של התורה, פיזרו אותם, הפיצו אותם בכל העולם כולו. תורה אחת, זאת אומרת, הספר תורה עצמו, אחת, שלחו ביוונית, בשפה יוונית, שלחו אותו לאתונה, ספר אחת שלחו אותו לאלכסנדריה, ספר אחת שלחו לרומא, וככה הפיצו בהרבה מקומות, בפילדלפיה, בכל מיני מקומות בעולם, לא באמריקה, הייתה פילדלפיה ביוון. שלחו את זה לכל מיני מקומות, ושם העתיקו את הספרים הללו. וככה זה התפרסם בכל העולם. זאת אומרת,
שיש לנו היום הוכחה ניצחת שהתורה שאתם מחזיקים ביד, זה אותה תורה שהייתה לפני 2500 שנה. אנחנו אומרים 3300, אבל לא משנה, ניקח בשביל הניתוח שלנו מינימום 2500. זאת אומרת, אתה מבין שאתה בתורה כזאת, אתה לא יכול להשחיל לא רק שום משפט, שום מילה. נגיד, אתה כותב שם פתאום משהו שם, איזשהו שם, איזשהו שקר שאתה רוצה להשחיל שם. ואז אתה בא ואומר, הנה אתם רואים בתורה שלנו כתוב שאנחנו נחזור לארץ ישראל. ואז מישהו שיש לו עותק כזה באלכסנדריה, יבוא ויגיד, מה פתאום, הנה יש לנו אותה תורה שלכם, ושם אין פה משפט כזה כמו שיש לכם. אז אתה לא יכול לבלף פה, אתה לא יכול לזייף. אתם יודעים, תורה הזאת ניתנת לבדיקה, לעומת, למשל, מצאו שם איזשהו בהודו ספר, יש להם שם ספרים נקרא אופשנידה. ספרים של, או ודות, ככה זה נקרא, יש חג'י ודה, יש כל מיני סוגים של ודות. אז זה נגיד, הם באים ואומרים, יש לנו פה ספר של ודות שנכתב לפני 10,000 שנה. איך אתה יודע? מה, אתה לא רואה שהדפים של ספר הוא שהם חומים מאוד? אתה יכול, הם מאוד מאוד עתיקים. אבל איך אתה יודע שזה לא מישהו כתב שם? דפים עתיקים, מישהו הוסיף שם משהו, כתב אחר. מה, ברור שזה ככה, תאמין לי. אני לא יכול לבדוק את הספר הזה. למה אני לא יכול לבדוק? כי אין לו עותק בשום מקום בעולם. רק אצלך, במנזר, בהודו, מצאת את הספר. ואתה עכשיו בא ואומר לי פה משהו על פיו. אז זה דבר שלא ניתן לבדיקה. אבל מה שאנחנו עכשיו קראנו במקור מספר 1א, זה ניתן לבדיקה הגיונית, בלתי, שלא מאמינה בשום דבר, לאף אחד, כלום. ומה כתוב פה? כן, כן. בגלל זה כאילו שיש הרבה עותקים? כן. בגלל שיש, בשלב ראשון 70 עותקים, אחר כך כל עותקים עותקו, עותקו וכו', נכון? יש עכשיו מופץ בכל העולם. אז אם אתה עכשיו פה משהו משקר, אתה הכנס לזה בתקופה יותר מאוחרת. אז מיד יגידו שספר שלך פסול, או שהוא ספר שקרי שאתה פה הכנסת. איך אני יודע שהכנסת? כי בשאר הספרים, מאות ספרים שנמצאים בכל העולם, שם זה לא כתוב. אבל עותקים שם של הזקנים, לא? מה? עותקים של הזקנים, מה שהזקנים העתיקו את הספר הזה, שלקחו ספר והעתיקו אותו, תרגמו מה שהם סברו שם, שלקחו ספר אחד ותרגמו אותו 70 זקנים. כן. לקחו ספר תורה, ישבו 70 תלמידי חכמים ותרגמו את הספר תורה הזה מעברית ליוונית. ועכשיו הוא נמצא בשפה יוונית בכל העולם. הוא מופץ בכל העולם. ואם אתה עכשיו כותב פה משהו בספר תורה שלך, אתה משחיל שם איזשהו משפט. אתה רוצה להוכיח שביבי נתניהו זוכה בבחירות, והוא עכשיו כבר נביאים, כבר נביאים הראשונים כבר כתבו עליו. ואתה מכניס את זה בספר תורה. דרך אגב, יש דמות כזאת נתניהו, נכון? בתנ"ך. אז אתה, הנה, אתה מכניס, רק תוסף את המילה ביבי, וזהו. אז הוא אומר, הנה, אתם רואים, אנחנו כבר נביאים, אז ידעו שביבי יהיה פה ראש ממשלה. יפה. באים עכשיו אנשים
מרומא, ממקום אחר שם בעולם, ואומרים, אצלנו יש אותו ספר כמו שיש לך, ופה אין מילה ביבי. הסימן שאתה שיקרת, שאתה הכנסת פה משהו משלך. זאת אומרת, זה ניתן להשוואה, לבדיקה. מה שאין כן, כן? מה שאין כן, עם ספר שאתה מצאת אותו בהודו, במנזר, אבל הנה פה כתוב שביידן יהיה ראש ממשלה, נגיד, הוא נביא היה גדול, הוא ידע כבר, כתוב שם ביידן יהיה ראש ממשלת ארצות הברית. איך אתה יודע שזה נכתב לפני 10,000 שנה? אי אפשר לדעת. אתם מבינים את ההבדל? כן, מה אתה רוצה להגיד? כן, שיקרו כולם. כן, בטח, אני בעד. אני בעד. כולם, כל השבעים שיקרו. אני הולך עם ההנחה שלך. אבל אני אומר, אבל מתי הם שיקרו? לפני 2,500 שנה. נכון? יפה. אז עכשיו אני אומר, תחשבו בן אדם שחי לפני, שקרן הזה, כן? שחי לפני 2,500 שנה, כותב כזה דבר, ויפיצך השם בכל הארץ, מקצה הארץ עד קצה הארץ. זאת אומרת, בתקופה שאין אוניות, אין אוניות כאלה, כן? שיכולים להעביר 3 מיליון איש. אין אוניות, אין מטוסים, אין רכבות, אין אוטובוסים. איך תפיץ עם שלם מקצה הארץ ועד קצה הארץ? ופה כתוב, ויפיצך השם בכל העמים. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד מקצה ארץ ישראל, ארץ ישראל, אלא מדובר פה על כדור הארץ. ואיזה עוד עם אתה מכיר שהוא מופץ בכל הארץ חוץ מיהודים? אין עוד. אז איך השקרן הזה ידע לפני 2,500 שנה שזה מה שעומד לקרוא? איך אפשר להפיץ עם? ואני רק, וסתם תחשבו בהיגיון, אתם יודעים, כשהיו באותה תקופה, כמו שאמרתי, עמים יצאו לגלות הרבה, אבל הם יצאו לגלות תמיד בתור עם למקום אחת. לקחו נגיד שם את טטרים ברוסיה היה שם, לקחו עם טטרים והביאו אותם כולם למקום אחת נקרא קרים, סליחה. מקרים, לקחו את הטטרים והביאו אותם למקום אחר, שם בגוף הרוסיה, שם והקימו שם מקום נקרא טטריה. הרימו אותם מפה, שמו אותם שם. תמיד זה ככה, למה? כי אנשים רוצים להיות אחד על יד השני. כולם משפחה, כולם קרובים, כולם מדברים אותה שפה, כולם רוצים להיות באותה תרבות, אז הם לא רוצים להתפזר בכל העולם. באופן טבעי, כשהיו מעבירים ממקום למקום, היו מביאים אותם למקום אחד. פה הוא אומר לך, לפני 2,500 שנה, באמת זה 3,000, כן, כמו שאמרתי, אבל פה הוא כתוב, ויפיצך השם בכל העמים, מקצה הארץ עד קצה הארץ. אתם יודעים מה זה מקצה הארץ עד קצה הארץ? אני אתן לכם דוגמה. סבא של אשתי נולד בסין. הוא לא סיני, הוא יהודי רגיל, אבל הוא נולד בסין. למה? מה עושה בסין? הוא היה תלמיד של, אבא שלו היה תלמיד בישיבת מיר, וכשישיבת מיר עזבו, ברחו שם מאזור פולניה, שם הם הלכו לסין, עיר שנקרא חלבין. אז הם גרים, הוא נולד שם. יש לי יהודים באפריקה ובאתיופיה וברוסיה ובכל מיני מקומות, בסיביר, בכל מיני מקומות. אין מקום, בהודו, אין מקום שאין שם יהודים.
איך הוא ידע שזה משהו עומד להיות? ועוד דבר, יש לי מכר, לא יודע אם עדיין שם, אבל לא, כנראה כבר, אבל היה לי מכר, שהוא גר בקוטב הצפוני, באנטרקטיקה. אבי קוראים לו. אז שאלתי אותו, תגיד לי, לא קשה לכם שם? איך אתם כל הזמן באנטרקטיקה? זה קשה, זה... הוא עשה שם דוקטורט במטאורולוגיה, אז הוא היה צריך להיות באנטרקטיקה. מה, זה לא קשה שם להיות בקוטב הצפוני? הוא אומר, כן, מאוד קשה. אמרתי, מה קושי, מה עיקר הקושי? הוא אומר, לא תמיד יש לנו שם מניין. קשה להשיג מניין שם. אבל יש, לפעמים יש. מדענים, יהודים שם. כאילו, מה? איזה עוד עם? אני לא מדבר עכשיו על מיליארד סינים או מיליארד מוסלמים. ועל עם קטנצ'יק. שהוא בכל העולם? זה עצמו פלא, אבל איך מי שכתב את זה ידע את זה מראש? שנייה אחת, כן? אני רוצה... נמשיך לקרוא. בכל ימים אשר פיצחה השם ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך עז ואבן. ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגלך ותן השם לך שם לב רגז וכיליון עיניים ודאבות נפש. מה זאת אומרת שלא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגלך? זה פשוט. גירוש ספרד, גירוש פולניה, גירוש צרפת, גירוש רוסיה, כל הזמן יהודים נמצאים בתנועה. איך הוא ידע? עכשיו תראו, מקור 2. לא, בואו נראה 1ב, גם 1ב. ושב השם אלוקיך את שבותך, ורחמך, ושב, וקיבצך, מכל העמים אשר הפיצך השם אלוקיך שמה. אם יהיה נדחה בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, משם יקחך, ויביך השם אלוקיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשת, ויטיבך, וירבך, מי אבותיך. אתם עוד יותר תהיו חזקים ומאשר היו אבות שלכם. מה אתם אומרים? זאת נבואה קונקרטית? כוונה בקונקרטית שזה... קונקרטית זה חד משמעית. עוד פעם שמה? אבל הם לא היו בגלות, הם לא באו לפה, הם לא מדברים עברית. לא, אני אומר, נגיד, הם, אבל כל מה שכתוב פה התרחש איתנו, עם סבא שלך, סבא רבא שלך, סבא רבא שלי, אז כנראה זה מדובר עלינו ולא עליהם, אלה שיושבים פה. פשוט. כן. הרב אמר מקודם שהמדענים אמרו לפני 2500 שנה, נכון? מאיפה כאילו הם מסיקים את זה? מאיפה יודעים שזה נכתב לפני 2500 שנה? לפני 2500 שנה לקחו ספר, היה מלך בשם פטולומאוס, פילדלפי. זה שם, פילדלפי זה כאילו יפה, כן? זה התירוץ. הוא לקח, הוא ידע שיהודים מאוד חכמים ויש ספר מאוד חכם, והוא עצמו אדם היה מאוד משכיל, והיו לו הרבה ספרים בספרייה, הוא למד הרבה דתות, רצה להכיר דתות שונות, הוא שמע שיהודים הם חכמים, מיוחדים וכו' וכו'. אז הוא שאל, מה הספר שלכם? אמרו לו, תורה, הוא אומר, תביאו לי, אני רוצה לקרוא. ובעברית, אז תתרגמו לי אותה.
אבל אם כבר מתארגנים, אז בואו תרגמו את זה ל-70 שפות, ואנחנו, וזה נקרא, אם יש לך גוגל, אז תחפש שם, נקרא תרגום ה-70, או ספטואגינטה. זה כולם, זה דבר ידוע לכולם, זה לא דעה, זאת עובדה. הם תרגמו והפיצו את זה לכל העולם. איך יודעים שזה לא היה לפני 1,000 שנה? איך יודעים שזה היה לפני 2,000 שנה? כן, יפה, יפה, נכון. אז את זה, מה שאנשים, נגיד, במצרים, ששם הייתה אחת הספריות הכי גדולות בעולם, באלכסנדריה, הם אומרים, קיבלנו ספר פה, זה, זה, זה. פה היה לפני 2,500 שנה. ומישהו ברומא אומר, אנחנו הגיעו, זה, 2,500 שנה. יש תיעוד. כן, תיעוד, היסטורי. הוא לא אמונה, הוא לא מה ש... בסדר, זה מובן? והנה לגבי מה שאמרנו, לגבי עם ישראל, מקור 2. ושמרתם ועשיתם את כי הוא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעון את כל החוקים האלה ואמרו רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום? עכשיו תגידו לי, זו אמירה עכשיו קונקרטית? והיא צפויה? אתם מבינים מה שאני שואל אתכם, אם זה צפוי? סליחה, רק שנייה, רק שנייה, אני רק רוצה שהם יבינו את הנקודה הזאת. אתם מבינים מה זה, שזה צפוי? אנחנו עכשיו, אנחנו עכשיו מדברים פה על אחד העמים הכי קטנים שיש בעולם. זה גם לא צפוי שישמור לזהות כלשהי, זה שאתה מפזר עם כל כך קטן בעולם כזה גדול, איך תשמור לזהות ספציפית כשאתם מבוטים? כן, קודם כל זהות, אני מסכים, אבל עכשיו שיגידו ש... שעכשיו נביא לפני 2,500 שנה, יודע שיבוא יום וכולם, כל העולם כולו יגידו, כן, יהודים הם חכמים, יש להם חוכמה גדולה, ומי גוי גדול וחכם הזה, ויש להם חוקים. כאילו, איך הוא ידע? מי שכתב את זה, אותו שקרן, כן? איך הוא ידע את זה לפני 2,500 שנה, שזה מה שיקרה? נגיד, היום, בואו ניקח איזשהו עם, שהוא סדר גודל של עם ישראל. נגיד, מה? איזה? שוודים הם יותר קטנים, אני חושב, מישראל. אבל נגיד שוודים, כן, שוודים. אתם חושבים שהיום בעולם, כולם יגידו ששוודים הם עם הכי חכם וגדול, וכולם מדברים, נגיד, שוודיה. בשוודיה יש, שם נותנים פרסי נובל. היום בעולם, מכל חתני פרס נובל, 12% מהם יהודים. לא 20 או 30? לא, לא, לא. לא, לא, לא. מה כמה? קראתי 24. לא, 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 זה לא נכון. אם אני בודק עכשיו בגוגל, אם אני כאילו זה 12, שכאילו אבא שלו יהודי וזה, אז נראה לי שזה 24. אני בודק, גם אם סופרים גם מי שאבא שלו יהודי. בטח, בטח, תבדקו, כן, כן, זה טוב. נכון, לא. היום יהודים הם רוב על הגויים, כאילו מחשבים אותנו בתור חכמים. אז הנה אתן לך דוגמה. זה... בואו נחשוב, אנחנו בעולם, אנחנו, יש אחוז יהודים בעולם? רבע אחוז, נכון? אנחנו רבע אחוז. וכל חכמי, את אומרת, אולי עוד דוגמה. כמה יש? 22.4. אני אמרתי 24. לא, אבל השאלה אתה מסתכל על בן של אמא, או בן של אבא, או נכד של סבא, יש כל... לא כתוב פה מה הם מגדירים כיהודים, אבל כתוב שיהודים זה 22.4.
בכל העולם יש 22? לא, 22.4% מהסולומית שחולקו בערך כל אדם רביעי כמעט... תראי לי את ה... כל אדם רביעי כמעט שמקבל נופס זה יהודי. כמעט כל אדם רביעי. איפה זה כתוב? פה. אבל מי אומר את זה? לא, זה מה שמופיע לגוגל. יש תשובות שגוגל עצמו נותן, לא אתה. הבעיה בגוגל שזה לא יכול להיות מקום מהימן בוודאות? זה נתונים סטטיסטיים. זה כשאתה כותב שאלה בגוגל, לגוגל יש תשובה ואז הוא מביא לך אתרים. מעניין מאוד, אני... תודה רבה שאתה הבאת לי, זה באמת מאוד... אתה רואה, כתוב פה 11.250. וזה גם מ-2018. כן. אבל יש נתונים שונים, פה זה 22. כן, נכון. אולי זה בשנים האחרונות גם. כן, כן, כן. כתבתי באנגלית. לא כתבתי בעברית. תודה רבה. עוד, אז עד רבה, כן, אני אמרתי רק 12%, הוא אומר פה פי שתיים, זה מדהים, זה עוד יותר. זה במאה השנים האחרונות? כן, במאה השנה האחרונות. סך הכל נובל קיים פחות או יותר מאה שנה, זה לא... אבל אוקיי, עוד עד רבה. אני חייב לבדוק את זה, כי משום מה אצלי נתונים אחרים היו, אבל זה... אולי, סליחה, אולי בגלל שזה... אולי יהודים הלכתיים, אני סופר רק של יהודים הלכתיים, אני לא יודע. כן, ואת אומר אולי בתחומי המדע... לא, בתחומי המדע, רפואה, כימיה, אתם כאלה אחוזים עוד יותר גדולים. כן, נכון. אחוזי שלום, לדוגמה, כמה רפק לקבל באובן. כן, כן, נכון. כן. כן, כן, בטח. אני חושב ש... אני לא בטוח, הדבר ראשון... נרי, סליחה, אני רק רוצה לסיים את המשפט קודם, שאני רק אסיים את הרעיון. אז תחשבו שעכשיו יגידו את המשפט הזה על שוודים. למה השוודים שהם יהיו עם הכי חכם, הכי גדול? באמת, איך אתה תבדוק את החוכמה שלו? או עם אחר. יש איזשהו עם שמי שכותב את זה, הוא אומר מראש, דו לכם. כן, וככה זה 2500 שנה. כולם יודעים, עם ישראל, חכם, השפעות, וזה, וזה. זה גם קונקרטי, זה גם בלתי צפוי. זה אחד מהשרשרת של נבואות. זה לא נבואה אחת פה, נעימה, פתאום, הכי חכמים. אלא גם זה שאתם תצאו לגלות, גם זה שאתם תחזרו, גם זה שאתם תהיו הכי חכמים בעולם, גם זה שאתם תהיו בתנועה, גם זה שאתם תשפיעו על כל העולם כולו. איך הוא ידע את זה? וכל זה זה רק חלק, אנחנו לא גמרנו, אנחנו צריכים עכשיו לעצור, אבל יש עוד ועוד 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 ועוד, אני אראה לכם עוד הרבה דוגמאות כאלה. וכל זה לא קיים, לא בבודיזם, לא באסלאם, לא בנוצרות, לא בשום דת אחרת. רק אצל יהודים את זה. אז אולי יש כאן משהו שהוא לא שאתה מאמין, אלא שאתה רואה, פשוט. אבל יש עוד הרבה הפתעות, ואנחנו בעזרת השם נדבר על זה. We'll be continue. כן,